קליק פלוס ביום חמישי, 19 במרץ. עד כאן מבזק קליק פלוס. איך מוודאים שמסמך שכתבתם ונעלתם ושלחתם אכן הגיע ליעדו, ויותר מזה, שאף אחד לא פתח אותו בדרך, ואם הוא כן פתח, שהוא כבר לא שינה שום דבר. מרתק, נכון? אז אנחנו מגיעים לפרק רביעי בסדרה שלנו, היפים והמאובטחים, ואנחנו הזמנו היום את אורי סבוראי, מנכ"ל חברת חותם. אז דבר ראשון, ערב טוב לך. ערב טוב. אז בוא ותספר לנו איך כל זה מתבצע, ואיך קוראים למוצר שלכם, ותדגים לנו. אוקיי. למוצר שלנו קוראים Authorizer, באנגלית זה נשמע יותר טוב. אוקיי. והוא משלב בעצם גם את החתימה הדיגיטלית, שבטח סיפרתם בפרקים הקודמים, כמו שאמרת, ואת החתימה האנושית בכתב היד. מכיוון שהמון אנשים בתרבות שלהם לחתום על מסמכים. רוצים לחתום, להכניס את החתימה האישית, לעשות את המסמך יותר אישי, יותר שהוא מקרין סמכות אולי של תפקיד של... אבל אם זאת תדאוג שתעמוד מאחוריו הצפנה חזקה... בדיוק כך. אוקיי, וחוץ מזה גם שיהיה מאוד נוח לשימוש. אוקיי, אנחנו לא רוצים איזשהו משהו שהוא מסובך. אז מה אנחנו רואים פה כרגע? אנחנו רואים פה מסמך וורד, במקרה זה טופס הוצאות חודשי, שאולי מגיע מעובד למנהל. חשבון שאני מגיש כל חודש, להפתעה. היית מת. כן, גם נכון. ואיזשהו מנהל צריך לאשר אותו. כל מה שהוא צריך לעשות, אחרי שהוא שינה את המספרים, פה הורדנו איזה 100 שקל שככה לא מצא חן בינינו, לקחת את קובץ החתימה, לגרור אותו ולזרוק אותו במקום המתאים. אוקיי. אוקיי? השלב הבא הוא בעצם שנדרש להכניס פסוורד. עכשיו, דרך אגב, מה שאני הולך לראות, זה הולך להיות חתימה ממש, היא תופיע לי באיזשהו מיני מספרים לא ברורים, שתופיע ממש חתימה דיגיטלית ועובדת. מניסיוננו, רוב האנשים לא מבינים את המספרים האלה. זאת אומרת, תסביר להם עד מחר, ישאלו בסוף, אבל איפה החתימה? רוצים לחתום. רוצים לחתום. אם ככה, אחרי הכנסת פסוורד. אוקיי. ומה שאנחנו נראה עכשיו זה בעצם חתימה שהיא אמורה להיות חתימה מלאה. אנחנו מקבלים את החתימה, במקרה זו חתימה שלי. ולבעלי אגו? ובעלי אגו ניתן לקחת ולהגדיל. מצוין. החתימה היא באיכות... זה החתימה של מנכ"ל. כן. האיכות הגרפית של החתימה היא גם ייחודית. זה לא סתם איזשהו ביטמאפ שסרקנו והכנסנו, או אפילו לא ציירנו את זה עם העכבר. זה אותו טייפ פונט שנוצר אוטומטית, ולמעשה מאפשר... אתה יכול לספר לי, זאת אומרת, עכשיו ראינו איך זה יתבצע. עכשיו, איך אני בסך הכל שאני מקבל את המסמך, איך אני יודע באמת שהוא לא השתנה בדרך? נעבור לשלב הבא. בעצם, כאשר הטופס הזה חתום, אפשר להעביר אותו באימייל, בדיסקט, או דרך השרת, לא משנה כרגע באיזה אמצעים, ניתן להעביר אותו לדוגמה, במקרה זה הנהלת חשבונות, והם לפני שמוצאים את הצ'ק, רוצים לוודא שהמסמך תקין, שהחתימה באמת תקפה. תרשה לי לערב בשלב זה בשיחה את עורך הדין שלידינו, ויונתן, זה תופס מבחינה לגלית? אני יכול להגיד, הנה חתמתי, זה מחייב, לא מחייב? אם שני הצדדים מסכימים שזה מחייב, אז אין שום סיבה שזה יחייב את שני הצדדים. אוקיי, ואם מישהו בא ומנפנף באיזשהו מסמך חתום דיגיטלית ואומר, הנה אתה, רכשת ממני את הבית, הנה המשכנתה, ואתה אומר, זה לא אני ולא יודע מי זה בכלל. אם רכשתי את הבית, אז יש פה סיפור אחר, מאחר ומדובר פה במקרקעין, ויש דרישת כתב במקרקעין, אז צריך אולי להבדיל. כי נכנסת לתחום אחר. בואו ונעזוב את המקרקעין ונאמר, באיזושהי עסקה מסוימת בא מישהו ומגיש מסמך חתום דיגיטלית ואומר, X חתם לי, ובא X ואומר, לא אני. איך מתמודדים עם דבר כזה? צריך להוכיח אם באמת X חתם. עכשיו, יש שאלה מאוד חשובה. השאלה הראשונה שהיא מאוד חשובה, אם שני הצדדים באמת הסכימו שאותו מסמך יעשה ויחתם חתימה דיגיטלית. אם כן, אז נשתמש בעדים ובשיטות שונות שיש לנו, כדי להוכיח שזה באמת חתימתו של אותו אדם. אוקיי. במקרים מסוימים מדובר בחוקים למשל, שאנחנו צריכים להגיש לממשלה או למוסדות אחרים מסמכים חתומים, וכיום הנושאים האלה לא מוסדרים. ויכול להיות שיש באמת צורך להסדיר אותם. יפה אמרת. אורי, מה המחיר של התוכנה? איפה משיגים אותה? התוכנה מיועדת בעיקר לארגונים, לתכתובת בתוך הארגון ולתכתובת מול לקוחות ובין ארגונים. ניתן להוריד אותה גם לניסיון מהאתר שלנו. אוקיי. אוקיי. לניסיון של 30 יום. מחירה באלפי דולרים. באלפי דולר. לחברות שלמות. יפה. רבותיי המעונבים, אני מאוד מודה לכם שהגעתם לכאן והחכמתם אותי. אנחנו כמובן ממשיכים הלאה. תודה.